תלמוד עשר ספירות, דף היומי. אנחנו לומדים היום בעזרת השם עמודים תפרש נון ג' תפרש נון ד'. אנחנו נמצאים באות נון ח'. למדנו בשיעור הקודם שמה שנאמר שבעתיק ורחנפין אין שמאל, אין נקבה, הכוונה היא שאין נקבה בפרצוף נפרד. זה שיש בבחינה הזאת נקבה, זה ודאי שיש, רק היא לא בפרצוף נפרד. וזה כל ההבחנה המיוחדת שיש בכתר, מכיוון שבשורש הרצון או הבחינה דלת עדיין לא נפרדה הכלי לא נפרד מהאור, אפילו לא פעם אחת, אז אין הבחנה שהיא במדרגה נפרדת. בכל זאת, גם בשורש, יש לנו שורש לשורש לשורש, שעתיק נבחן לשורש לשורש, וערכנפין נבחן רק לשורש, ומה יהיה ההבדל ביניהם? אז על ערכנפין למדנו שבימין יש את צד המה, ובשמאל של אותו פרצוף יש את צד הבן. בעתיק, אנחנו נראה היום, שהזכר, בצד הימין יש מאובן ובצד השמאל יש מאובן, ואין צד ימין נפרד וצד שמאל נפרד אפילו באותו פרצוף. לעומת זאת, באבא ואמא ראינו שהימין והשמאל הם מבית פרצופים נבדלים ונפרדים זה מזה, וכן בזון. עוד נקודה שלמדנו בשיעור הקודם, שמה שחסר בגר זה רק חסדים, מכיוון שחוכמה יש בגר, ולכן הזיווג שם יהיה רק על בחינת חסדים. נראה את עוד נון חט. אנחנו קוראים נון חט למעלה. ואומנם, בעתיק יומין, ואומנם הכוונה היא ביחס לרחנפין, בו הנקיבה והזכר הם בימין ושמאל של פרצוף אחד, שהזכר בימין, והנקבה בשמאל. מה שכן בעתיק, הוא אומר, הצד הימין שלו כלול ממאובן, וגם הצד וגם השמאל. כך אומר מיד בהמשך. לכן הוא אומר, ואומנם, ואומנם כאילו יש פה איזשהו שינוי מערך הנפין, בעתיק יומין, שהוא מבחינת ה' ראשונה של כתר של הנקודים. מה זה ה' ראשונות של כתר של הנקודים? שלקח גלגלת ועיניים של כתר. שלקח לתיקון מהבן, גלגלת ועיניים זה כתר. כיוון שזה מחצית, הוא קורא לזה ה' בחינות, ה' ראשונות. ששם לא היה שום ביטול כלל מעולם. לא ביטול, צריך לומר, ולא מיעוט. זאת אומרת שזה אפילו לא ירד ממדרגתו. בשונה למשל מהבחינת אחר בדקטר שלקח ערכנפין, ששם כן היה מיעוט. לא היה ביטול כי הוא נשאר בראש, אבל כן היה מיעוט. אז פה אפילו מיעוט לא היה, כלל מעולם. לכן מבחינת זכר ונקבה שבו, שם מה ובן, נתערבו יחד לגמרי. ושני מעורבים יחד, זה בזה, בימין בפני עצמו, וכן בשמאל, בשמאלו, ואינם כמו ערכנפין. מה היה בערכנפין? שהימין והשמאל, הימין היה צד המה, והשמאל היה צד הבן, הם נפרדו בתוך הפרצוף. אבל בעתיק, הם התערבו יחד. וזה שכתוב, בידרא רבא, דף קוף כ"ט עמוד א', ובסולם אות למד א', אומר לת שמאלה בהי עתיקה, אין שמאל בזה עתיק, בהי עתיקה סתימה, כולה ימינה. מה זה כולה ימינה? אין זה אומר שאין נקבה בעתיק, אלא שבנוקבה יש חסדים מעצמה, ממה שמקבלת מהכלים שלקחה מבן, אז יש שם כבר חסדים, זה נקרא כולה ימינה.
והעניין, כי בריחן פין הזכר בימין והנקבה בשמאל, אבל בתיקיומין צד ימין שבו כלול מימה ובן. וכן בצד שמאל ישמר בן, אם כך, שווים הם, ואין הפרש בין ימינו לשמאלו, אמנם בחינות הנקבה והזכר שבו. והוא באופן אחר. והוא שהם בית בחינות, פנים ואחור. פנים ואחור זה עניין של חוכמה. פירוש כי בין צד ימינו ובין צד שמאלו יש בו בחינת מה? מצד הפנים. בחינת בן מצד אחור. ובזהו חיבור נפלא גדול מאוד. מה הכוונה שזה פנים ואחור? הרי אמרנו שבגר אין בחינת אחור, אלא כשזה משולב עם הפנים, זה לא נחשב לדבר נפרד. מה שאנחנו אומרים שבגר אין בכלל חיסרון של חוכמה, ולכן לכאורה לא היה צריך לנהוג שם בכלל אחור, אלא מה, היות וראית אתה השורשית גנוזה בו, לכן צריך לומר שיש בו הרגש או שורש לאותו חיסרון שיתבטא בהמשך, נראה את זה למטה. עוד נומחת או פנימי. אומר זכר לנקבה שבו הם מרבן מתערבו יחד לגמרי וכולי, לצמאל הבעייתי כסתימה כולה ימינה. כי הוא לקח גר דקטר תניקודים. למעלה כתוב היי, פה הוא כותב גר. ששם גר דבינה בשלמות. מה זה גר דבינה? גר דבינה רוצה לומר חפץ חסד. הערת האוזן. שם יש את הערת האוזן בשלמות, כמו שהיו בנקודים, מעצם אצילותם, שהוא עצם אור האוזן. ולא נפגע מן השפירה כלל. לא נפגע, לא התבטל. המצב של הקטנות של הנקודים נשאר לגמרי כמו שהיה, ואת זה לקח עתיק לתקן. אז אין מה לתקן בו. אם אין מה לתקן, והנקבה היא זו שצריכה תיקון, אז לכאורה אין שם נקבה. הוא לקח דבר שיש בו שלמות כדי לתקן אותו, אין מה לתקן. מה יש לתקן דבר מתוקן? כמו לקחת השעון מתוקן לשם, ואמרת לו, תתקן לי את השעון המתוקן. אז הוא אומר, לך אין פה חיסרון, לית שמאלה, בהי עתיקה, קדישה. אין שמאל, אין מקום לתיקון, ששמאל זה מקום לתיקון. ועל כן אין מבחינת שמאלה בעתיקה. אז למה אתה קורא לזה שמאל בכל זאת? שפרושו שאין שם מבחינת נוקבו שתהיה מחוסרת חסדים. אלא כולה ימינה. למה צריך שתהיה מחוסרת חסדים? כי כל החיסרון הנבחן בגר הוא של חסדים. כי עצם היותם גר, זה אומר שיש להם חוכמה. אלא כולה ימינה. שאפילו לנו כבר דעתיק, מבחינת ימין. שפרושו שהיא בהשלמת חסדים. זאת אומרת שיש לה כבר חסדים. אולי בהשלמות לחסדים. אז עד לכאן הבנו במה שלמות. אפשר לומר גם שכל שלמות שיש בשורש מצד עצמה, כלפי התחתונים זה רק הוצאת הפוטנציאל שקיים בה. הוצאת הפוטנציאל מהכוח אל הפועל הוא מה שנותן לנו את הכוח של החיסרון שאנחנו מסוגלים לראות שם. אבל מצד עצמו, כשמסתכלים על העלה מצד עצמו, על הבחינה מצד עצמה, אין שם חיסרון. זה נקרא שאין שמאל בשורש. העלה הפנים ואחור וכולי ובזה, הוא חיבור נפלא גדול מאוד. אמרנו למעלה, וזה היה לנו קצת מוזר. אומר שיש שם בחינות פנים ואחור. שהם בית בחינות פנים ואחור פירוש. כי בין צד ימינו ובין צד שמאלו יש בו בחינת מה? מצד הפנים, מבחינת בן מצד אחור, ובזה הוא חיבור נפלא.
אז מה זה בן מצד האחור? בן אחור זה חיסרון לחוכמה, והוא שואל, אמנם פרידת אחוריים אלו אינם מגולים בו, אלא הפנים דבא מצד אחד, ופנים דבא מצד בית. ובית בחינות אחוריים שלהם ביניהם. אז איך זה עומד שם? הפנים דבן, שזה חסדים, והפנים דמה, שזה חוכמה. הם עומדים עם בית הצדים, ובאמצע נמצאים החסרונות. זאת אומרת שיש שם חסרונות שהם מוחבאים. מה זה חסרונות מוחבאים? הם קיימים שם, אבל הם התבטאו רק לעתיד לבוא. ולכאורה, אומר, אין להקשות שאין בחינת אחור נוהג בגר. הרי אמרת לנו באות הקודמת שבגר אין שם בחינת אחור, כי בכל הגר יש חוכמה. והמושג פנים ואחור, פנים זה מילוי החוכמה, ואחור זה שיש חיסרון לחוכמה. אז אם כך, אתה אומר לי שיש חיסרון לחוכמה בגר, זה לא ייתכן. אומר, לא, אין חיסרון. יש שם חיסרון מוחבא, כי זה שורש, הוא צריך לתת את החיסרון הזה לעתיד לבוא. לא לעתיד לבוא במושג של גרדבין, אלא לאחר שיצא, תצא המלכות, אז היא כבר מונחת שמה אותה בחינת מלכות. כי בעתיק שאני, להיות היתתה שורשית גנוזה בו, למדנו בעתיק, שיש בו את היתתה גנוזה. ואותה היתתה היא בחינת החיסרון המוחבא שם, כמו שלמדנו שמלכות גנוזה ברדלה. ואבן כן להאריך, ויש לומר שהיית אתה גנוזה ברדלה כשורש צריכה לבוא לידי ביטוי. מדוע בערך אנפין אנחנו לא רואים זה? האם שם אין היית אתה גנוזה בשורש? הוא אומר לא, שם אין. שם אין היית אתה גנוזה בשורש, מכיוון שהיית אתה גנוזה רק ברדלה, בצמצום ב' בכלל, בצמצום א', לא נמצא בערך אנפין. אבל בעתי כן יש צמצום א', והמלכות הזאת של גמר תיקון מונחת שם. אז מה שמונחת שם במשמרת בין הבחינות הפנים היא אותה היתתה שצריכה לבוא לידי ביטוי אחר כך בגמר תיקון, שכלפי מה שנמצאת בעולמות ביה היא נקראת לב האבן, ובעתיק היא נקראת רצון לגמר תיקון או גדלות כלי הקבלה, והיא נקראת גם מלכות דמה. שמלכות דמה לא בא לידי ביטוי בעולם הצילות. כך, מקמנו את ההבדל בין עתיק וערך אנפין. שניהם שורשים, אבל אנחנו רואים שיש הבדל ביניהם בכל זאת. שעתיק הוא שורש דה שורש, וערך אנפין הוא שורש. למה הוא שורש? כי הוא שורש לצמצום ב' וכל העולמות יוצאים לפי המוחין שלו. לפי סוג המוחין שהיה לו, לפי הצורה החדשה שהוא תיקן של י' ג' מידות וכן הלאה. כל התיקונים שנעשו בעריך, הם הופכים להיות שורש, מעין ביטוי יותר קרוב למה שקורה בעולמות הצילות, בריאה, יצירה ועשייה. לומד אותה תיקו שורש לשורש, הוא השורש לערך אנפין. אז יש בו גם משהו שמקשר אותו לאק, ולכן יש בו גם צמצום א'. השלמות שלו, של העתיק, מתבטאת בכך שהימין, הזכר והנקבה שלו, בכל אחד מהם יש ימין ושמאל. יוצא של הנקבה שבו, יש גם ימין, דהיינו חסדים. אם יש לה גם חסדים, היא לא צריכה השלמה של החסדים מהשמאל, מהימין. יוצא עם כך שיש שלמות שם, וזה נקרא לצמאל הבעייתי, כאשר נקבה לא צריכה את הזכר. אז בשביל מה בכל זאת הם עומדים שם? התשובה היא רק בשביל לצאת מהכוח אל הפועל, לתת אפשרות, זה כמו תוכנית, כמו רעיון שעומד, שבו אין חיסרון, יש לו שלמות, רק הוא צריך להראות מהחיסרון לעתיד. עד כדי כך שהוא נקרא אפילו בחינת אחור, ששם בחינת אחוריים. ומדוע? כיוון ששם התמלכות שגנוזה ברדלה שצריכה להתבטא לעתיד לו. ואין לראות בזה חיסרון שיש שם, אלא רק איזשהו פוטנציאל שקיים שם שצריך לצאת לעתיד לבוא, שנקרא בחינת אחור או אחוריים, שהם נמצאים בין הפנים. שיש צד פנים דמה מצד אחד, צד פנים מצד ב',
מבחינת אחוריים ביניהם. עוד נונטט. אתה לאחר שלמדנו כבר על הרחנפין והעתיק, נלמד על הפרצוף הבא אחרי העתיק והרחנפין שהוא אבא ואמא. אומר כך, בעוד נונטט. ודאי כי אבא ואמא אלהים נעשו. אבא, מינה, הנקבה, איזה נקבה? חצי בינה דעליון. בינה הכוונה לאבא ואמא, זה אומר חצי בינה עליון דמה. ואמא, אמא דאצילות, שהיא צד הנקבה, כולה מבן. מצד אחוריים דה חוכמה דה בן. להבדיל מאחוריים דה אמא. אך נקרא חוכמה זו בן דה בן אמא. להיותה בחינת בן. רגע. אך נקרא חוכמה זו בן דה אמא להיותה בחינת בן, ובינה דה מה נקרא חוכמה להיותה דה מה ואבן זה. נראה למטה. רגע. יש המשך. נמצא אם כך, כי כפי האמת שניהם נקראים חוכמה לבד, והם מבחינת יוד ראשונה שבשם. צריך להגיד יוד ראשונה וקוצו של יוד, שהרי אבא לוקח מצד הבינה דמה את כתר וחוכמה, שלמדנו שאבא לוקח מצד דמה כתר וחוכמה, ומצד הבן וב תחתונות דחוכמה. והוא עומד בימין. בואו נראה למטה. עוד מנונטט או הפנימי. חוכמה זו דבר נימה לאמא, להיותה בחינת בן. כלומר, אף על פי שהיא בחינת חוכמה, עברנו למות הפרשנון ד', חוכמה אמיתית. דיינו הנקודה הבית, דגרד הנקודים. מכל מקום, אין מעלתה מצד זה שהיא חוכמה, זאת מתגלה בכלל, אלא נחשבת לבחינת בינה, שנקראת אמא. והוא מיטה, מיותה בחינת בן. ואין לה שום אור מעצמה, אלא מה שנותן לה זכר, שהוא בינה דמה. לפיכך, אין בחינת החוכמה שבה יכולה להתגלות, אלא רק בחינת בינה לבד. זה היינו קישור שנותן לה זכר שהוא בינה דמה. אז מי, על מי מדובר? מדובר על אבא דה אצילות. באבא דה אצילות, מצד המה הוא לקח רק צד בינה. הרי מצד המה, איך זה מתחלק? מצד המה לקח את הרשימות של כתר שעליהם יצא הפרצוף, עוד פעם, מה, בחינת המה בעולם הצילות, יוצא על בחינת הרשימות שנשארו מעולם הניקודים, עלו לסג, ועכשיו על העשר ספירות הללו, כתר, חוכמה, בינה, תפארת ומלכות, יוצאים פרצופים. אז על בחינת הכתר, שהוא הכתר דמה, יוצא עתיק. על חוכמה יוצא רחנפין. על בינה יוצאים כל אבא ואמא, ישראל סבא ותבונה. אז עכשיו אנחנו מדברים מתוך אבא, אמא, ישראל, סבא ותבונה על אבא. אבא מצד המה, אבא מצד המה לקח כתר אז אנחנו אומרים שמצד המה שזה הרשימות, שעליהם יצא
הזכר, אז הכתר הוא מבחינת עתיק, החוכמה הוא מבחינת ריחן, בינה, בינה, כל אבא אלה, אמא אלה, ישראל, אז אבא ותבונה יצאו על בינה. את הכתר וחוכמה של בינה לקח אבא. עכשיו הוא צריך לתת לצד הבן, שהוא בב תחתנות די אבא, הוא צריך לתת לכאורה חוכמה. מה אבא רוצה? אבא רוצה חוכמה. אבא לא יכול לקבל חוכמה. למה? כי הוא מקבל רק מבינה. מבינה הוא יקבל רק בינה, הוא לא יכול לקבל חוכמה. זה מה שהוא אומר פה, לפרח, אין מבחינת החוכמה שבה יכולה להתגלות, של צד הבן, של בב תחתנות די אבא, אלא רק מבחינת בינה לבד. דהיינו קישור שנותן לה זכר, שהוא בינה דמה. ולפי כך, היא, מי זה היא? אמא דאצילות שהיא בב תחתנות די חוכמה די בן, שהיא בעצם צד הנקבה של חוכמה, היא רמוזה בוו ודלת. במילוי וו ודלת של האות יוד. זה שם הוויה. דהיינו, אם אני לוקח את בינה ומחלק את בינה ליוד כי וו כי, אז היוד לשם הוויה של בינה היא כתר וחוכמה. שמצביע חוכמה זה יוד, וקוצו של יוד זה כתר. אז כתר וחוכמה זה היוד. אבל יוד כותבים יוד וו דלת. מי זה יהיה וו דלת? זה יהיה צד הבינה, וו תחתונות. למה זה כל כך נסתר הוו דלת הזאת? הוא אומר, מכיוון שהיא בהלם גמור. כי רק מידת הזכר שקומת בינה מתגלה כאן. מידת הנקבה שלו שהיא חוכמה נעלמת. ואינה יכולה להתגלות מטעם הנעל. מה זה מטעם הנעל? למה לא יכולה להתגלות? פעם שכל מה שהצד הזכר שהוא צד המה יכול לתת לבינה, ואהבה תחתונות על ידי חוכמה, שזה צד הבן, יכול לתת רק בינה. אז החיסרון שלה לחוכמה לא בא לידי ביטוי שם. היא גם לא מקבלת על זה מילוי. לכן נקרא הנקבה נעלמת לגמרי מצד הרצון שלה לחוכמה. אז אם כך, מיקמנו את הזוג הראשון של מה הוא בן, של אחד מארבעת הפרצופים של בחינת בינה, של אבא ואמא ואיסור. אז יש לנו את אבא, שזה הבחינה הראשונה, שיש לנו פה ארבע פרצופים, תכף נלמד אותם אחד לאחד. יש לנו מצד אמה, כתר וחוכמה דה בינה, שזה אבא, מה דה אבא? מצד הבא, יש לנו וו תחתונות דה חוכמה. זה הזוג הראשון שלנו. הלאה. הוא בינה דה מה? מי זה בינה דה מה? אם ניקח, נמשיך הלאה, אז בינה אמרנו שמחולקת. לכתר חוכמה, בינה. אז בינה דה בינה דה מה? שכל אבא ואמא זה בינה. דיברנו על כתר וחוכמה שזה אבא. עכשיו, אם הילאה היא בינה דה מה? מצד אמה, בינה דה מה? ומצד הבא נהיה תחתונות דה אמה. אז הוא אומר, כלומר, להיותה חוכמה דה בינה דה מה? לא, אז הוא עדיין לא מדבר על הזוג השני, הוא מדבר על הזוג הראשון. כלומר, להיותה חוכמה דה בינה דה מה? ועל כן נקראת חוכמה, להיותה חוכמה דה קומת בינה. ומכאן כל בחינת החוכמה שיש באבא ואמא, להיותה בחינת מה? שוב המשפיע לאמא, ועל כן אף על פי, שיש גם זאת החוכמה אמיתית בפרצופי אבא ואמא. מאיפה? מאחב דה אבא דה בן שלקחו. מכל מקום אינה עולה בשם להיותה מבחינת בן. ואין לה אלא מה שנותן לה מה שהוא הזכר. וצריך שיהיה שגור בפיך סדר התחלקות של מה בן בין דלת הפרצופים. אבא ואמא ויסוד שאב מביאם כאן. והם דלת זוגות. אז מה אמר לנו? אומר בינה דה מה נקראת חוכמה. למה בינה דה מה נקראת חוכמה? להיותה דה מה. אומר, הבינה של המה היא נקראת חוכמה. למה? כי היא חוכמה דה בינה. זו הסיבה. כי כל החוכמה שיש באבא ואמא, זה מה שמשפיע לאמא את בחינת החוכמה. וזה החוכמה שיהיה במדרגות. לכאורה, מה שהיינו צריכים לומר, שיש לנו פה בעיה. מדוע אתה קורא? תקרא לריחנפין חוכמה. למה אתה קורא לבינה חוכמה? נגיד בהמשך,
היא זו שתיתן את החוכמה מהבעילה. והוא בחינת חוכמה דבינה. והיא נותנת את בחינת החוכמה במדרגה. וצריך שיש אגוב בפיחה סדר התחלקות של מערבן מדלת הפרצפים. אבא ואמא, ישראל סבא ותבונה, שכולם מבחינת בינה דמה. והם דלת זוגות. ומתחיל לומר אותם. זוג א', הם קטע חוכמה דבינה דמה. אם זירה, זה הקטע חוכמה דבינה, זה אבא אלה. אם וו תחתונו דה אבא, שקורא להם פה זירה אלבין דחוכמה דבן. אשר קטר בחוכמה דבינה נקרא עם אבא, ואפשר לומר אבא אילה, שהוא הזכר. וזירן בין דחוכמה דבן נקרא אימא. אז וו תחתונו דחוכמה נקרא אימא. שזה חגת נהי של אחוריים דאבא של עולם הניקודים. עוד פעם, עולם הניקודים יצא כתר שזה בחינת ראש דה התלבשות. ראש דה הבריאות יצאו אבא ואמא. אבא ואמא דה נקודים, היה להם גלגלת ועיניים ואחפ. האחפ של אבא ואמא דה נקודים, שירדו לגוף והיה בהם ביטול, הם אלה שלקחו לתקן אבא ואמא דה הצילות. כמובן, אחפ דה פנים באחור. עכשיו אנחנו הולכים למנות ולבדוק מה הקשר בין הזכר לבין הנקבה. אז אם אנחנו מדברים באופן כללי, יש לנו בעולם הניקודים, בעולם הניקודים, יש לנו את גלגלת ועיניים, זה אבא ואמא, את זה לקחו לתקן עתיק. אבל את אחפ, זה אבא ואמא, אחפ דה אבא, ואחפ דה אימא, לקחו לתקן, אבא ואימא, דה הצילות. אז מי זה אחפ דה אימא? אחפ דה אימא אלה הם וו תחתונות דה אבא. מה עם מלכות דה אבא? את זה לקח ישראל סבא. ישראל סבא לקח את המלכות דה אבא, ותבונה לקחה את מלכות דה אימא. פה יש לנו באמצע את אריך הנפין, שלא נפספס אותו, הוא לקח את אחפ דה קטר. יוצא עם כך שמה שמעניין אותנו כרגע זה כל הפרצוף הזה שנקרא בינה דמה. בבינה דמה כל אבא, אמא, ישראל סבא ותבונה נלקחו. אז הוא אומר שאבא הוא מבחינת יוד. יוד. והוו דלת הוא מבחינת האחב דאבא. אז הוא אומר שיש לנו פה ארבע זוגות. ואת ארבע זוגות הוא מלמד אותנו עכשיו. א', ב', ג' וד'. אז הזוג הראשון כבר למדנו. שהם נקראים אבא שהוא הזכר, ולאחב דה אבא הוא קורא אמא. והזכר הוא סוד יוד לשם הוויה, והנקבה הוא סוד המילוי והבד' שביוד. שמידתה נעלמת ואינה מתגלית כאן. שניהם יחד נבחנים בשם אבא לבד, להיותם בית חוכמות. זאת אומרת, כל זה, למרות שזה אבא ואמא, כי אחב דה אבא בא מהנקודים, אז הוא כמו צד הזכר. זה כמו אבא אילאה, שבתוכו יש את האמא שבאבא הזה. והאמא שבאבא, האמא שבאבא הזה, היא בבדלת שביוד לשם הוויה. אחר כך יש לנו את הבבדש, את ה... היא ראשונה לשם הוויה, שהיא תהיה אימא. ואחר כך יהיה לנו וו, ואחר כך יהיה לנו עוד פעם היא. אז הוא אומר, שניהם יחד נבחנים בשם אבא לבד,
אז כל בחינה א' יהיה אבא. שזה הזוג הראשון שלנו, אבא. המה יהיה קטע חוכמה דבינה, שזה נקרא גם י', בני שלו יהיה וו תחתונות, שזה וו דלת. י' זה הימין, וו דלת זה צד השמאל שבאבא, שהוא צד הבן. הלאה. ואלו מלבישים לריחן פין בצד ימין מחזה ולמעלה. הוא נותן לנו פה עוד הבחנה, כי אבא ואמא באו להלביש על חגת של אבא ואמא, על חגת של ריחן פין, סליחה, ועל חגת ריחן פין הם מלבישים בצד ימין למעלה מחזה. כי ריחן פין, אני יודע שזה טיפ טיפה מסובך, אבל זה חייב ללמוד את זה לפרטים, אחר כך לחזור על זה טוב טוב, זה לא כל כך מסובך. אנחנו יודעים שריחן פין הוא בריח התיכון. עד הפה, בין הפה לחזה, מולבשים אבא ואמא. אז אבא ואמא מלבישים פה על ריחן פין. אז מפה עד החזה מלביש אבא, זה מצד ימין. מצד שמאל מלבישה אמא עד החזה, מלבישה אמא. מחזה עד טבור מלביש ישראל סבא מצד ימין. מחזה עד טבור מצד שמאל מלבישה תבונה. זה האלף, זה הבית, ישראל סבא זה הגימל, ותבונה זה הדלת. ככה הם מלבישים על ריחן פין. כרגע הוא דיבר איתנו רק על זוג האלף, על אבא, שיש בו צד מה וצד הבן. צד המה שבו הוא כתר וחוכמה של בינה דמה, ווו תחתונו, הצד הבן שלו הוא ווו תחתונות דה חוכמה דה בן. זה הזוג א', הוא נקרא י', זה צד המה, ובו ד', זה צד הבן שבו. שהוסיף לנו זה גם ההלבשה לריחן פין. ההלבשה לריחן פין של כל אבא ואמא הם בימין ושמאל. אבא הוא בימין של ריחן פין, כשבו יש מה הוא בן. יש בתוכו צד מה, וצד הבן. מה יהיה צד הבן שלו? כתר וחוכמה דבינה. כתר וחוכמה. וצד הבן שלו, וו תחתונות דחוכמה דבן. לא רוצה להעמיס יותר מדי את הציור, אבל זה יהיה י' וזה יהיה וו ד'. טוב, וו ד' וזה י'. שפה בציור הזה ראינו את זה גם, אותו דבר. אתם רואים? עד החזה, בצד ימין, יש את פרצוף אבא שהוא פרצוף א', מצד אמה הוא כתר חוכמה דבינה דמה, מצד הבן הוא וו תחתונו דחוכמה, והוא נקרא י'. י' זה צד המה, וו ד' זה צד הבן. סיימנו עם זוג א'. עוברים לזוג הבית. זוג הבית, אנחנו קוראים בעמוד תפרשנון ד' בתור בית. זוג הבית הם בינה דבינה של מה. אמרנו שבינה דמה מתחלקת לכתר חוכמה בינה סירן פין ומלכות. כתר חוכמה לקח אבא, זוג הבית, בינה דבינה דמה זה הזכר. אם ה' ספירות גבורה תפארת נצחות יסוד מבינה דבן. מה קרה עם המלכות ומה קרה עם החסד? אז את החסד לקח עתיק, ואת המלכות לוקחת תבונה. אז נשאר לנו רק ה' תחתונות, לא ו' תחתונות, לא ו' ספירות כמו שראינו בחוכמה, כי את החסד לחוכמה לא לקח אבא, לא לקח עתיק, אבל את החסד אמא לקח עתיק. אז דהיינו, מנקודה ג' דגר, די נקודים.
ובינה דבינה דבא היא הזכר, ואי ספירות דבינה דבן הן הנקבה. אז הנה יש לנו גם באימא זכר ונקבה. מי הוא הזכר באימא? צד אמה. מי הוא הנקבה באימא? צד הבן. מי הוא צד אמה? בינה דבינה דמה. מי הוא צד הבן? היי תחתונות, דהיינו מגבורה עד היסוד של אחת דאימא דבן. ואלו זכר ונקבה שניהם יחד נבחנים בשם אימא. אז הנה אנחנו רואים את זה פה בציור, שניהם יחד נבחנים בשם אימא. צד אמה הוא בינה דבינה דמה, וצד השמאל שלה או צד הנקבה שבה היא תחתונות דבינה. זה זוג הבית. כיצד הם מלבישים על ערך האנפין? מלבישים מצד שמאל של ערך האנפין, מפה עד החזה, למעלה מחזה. מפה עד החזה, אבל מצד שמאל. להיותם שניהם בחינת בינה. שניהם ביחד נבחנים בשם אימא. כי הזכר הוא בינה דבינה דבן, והנקבה היא ספירות, גבורה תפארת ונהי דבינה דבן. ועל כן נקראים שניהם בשם בינה או אימא. והם מלבישים לצד שמאל דרך האנפין, מחזהו למעלה עד הגרון. והזכר נקרא בשם... והזכר נקרא בשם ישראל סבא, והנקבה נקראת בשם תבונה, אלא בחייסות התחתונים נקראים הזוג הבית בשם אימא, אילה או בינה. אמנם בערך הזוג א' נבחנים זכר ונקבה כזוג הבית. אמנם בערך הזוג א' נבחנים הזכר ונקבה כזוג הבית בשם ישראל סבא ותבונה. אז באמת עושה השלכה מישראל סבא ומודד אותם גם ביחס לישראל סבא. אז זה נקרא לכן אימא אילה. ושל זוג הגימל צד הזכר נקרא ישראל סבא, למרות שהוא לכאורה מתחת לבינה. אז איך יכול להיות מתחת לאימא והוא יהיה זכר? לכאורה הוא צריך להיות למעלה מהבינה. אז הוא אומר, הוא נקרא בשם ישראל סבא, והנקבה שלו תקרא בשם תבונה. אז ביחס למה נקראת אימא אילה? ביחס לתבונה שהיא כמו תהיה אימא תחתונה. האימא הזאת יכולה להיקרא גם אבא, תלוי איך אנחנו מחלקים. אם אנחנו מחלקים מצד החוכמה, מצד גר שהיא שלמות וזד שהיא חוסר שלמות, אז כל אבא ואימא יקראו אבא, כל ישראל סבא ותבונה יקראו אימא. אבל מצד היחס של רק למעלה מחזה, אז היא נקראת אימא ביחס לאבא. אז תמיד השאלה ביחס למה אנחנו מדברים. אם נסתכל על כל המדרגה, אז כל אבא וישראל סבא יכול לקרוא אבא, וכל אימא ותבונה נקראים אימא. ויש אפשרות שאם מסתכלים על מצד החוכמה, לא מצד החסדים, אז כל אבא ואימא למעלה יקראו כולם, אבא ואימא מלמעלה יקראו אבא, ישראל סבא ותבונה יקראו אימא. כל דבר במקומו לפי העניין. וזה, כל הקטע הזה הוא קטע שלא חייב אותו כדי להבין כרגע את זוג הבית. זוג הבית, אם כך, בואו נמקם אותו. הם נקראים, בואו ניתן לו את כל הערכים שלו. הוא נקרא זוג הבית, והוא נקרא אמא ביחס לאבא שהוא זוג א'. מצד אמה הוא לקח בינה דבינה דמה. מצד הבן הוא לקח היי תחתונו דבינה. בלי החסד דאחב דאמא שלקח עתיק, בלי המלכות שתיקח תבונה. הוא מלביש על ערך האנפין מחזהו למעלה מצד שמאל. הוא נקרא היי דשם הוויה של הבינה, והיי זה יהיה צד הנקבה והיוד זה יהיה צד הזכר. פה אנחנו רואים קצת הפוך, שהזכר הוא דווקא צד היוד, ואת זה נראה למטה בהמשך, למה זה כך. זוג הגימל, הוא לא דיבר על זה פה על היוד, זה נראה בהמשך. זוג גימל,
הם זעיר אנפין דבינה, דמה. שלקחנו, זוג א' הוא 4 דבינה, זוג ב' אמא דבינה, זאת אומרת, אבא הוא כתר חוכמה, אמא, אולי נראה את זה פה יותר טוב, סליחה, אני אתן את זה יותר טוב לזה. אנחנו כרגע מדברים על זוג ג' הוא זעיר אנפין, דבינה דמה. את כתר חוכמה בינה לקחו אבא ואמא, אלא ישראל סבא לוקח את זעיר אנפין, דבינה דמה. אם המלכות זה חוכמה דבן, הוא לוקח לתקן, מתוך מה שנשאר, לקחנו לחוכמה רק לבן, רק את הבאות תחתונות, נשארה המלכות, לוקח את מלכות זה חוכמה דבן, היא הנקבה. שניהם יחד נבחנים בשם ישראל סבא. דהיינו על שם זעיר אנפין דבינה. הנקרא תמיד ישראל סבא. כאן נודע שעזה דבינה נקראים ישראל סבא ותבונה, ייסוד. אז צד הימין, צד הזכר שלה, הוא ישראל סבא. כאן נודע שזעיר אנפין נקרא ישראל, ישראל, וזעיר אנפין דבינה נקרא ישראל סבא. אולי היינו אומרים שזעיר אנפין יקרא לא ממש ישראל, אלא איך יקרא? אבא ישראל, אבו ישראל. אבא ישראל. והוא נקרא סבא של ישראל. ישראל סבא. ולזעיר אנפין היינו קוראים ישראל אבא. ומי זה יהיה ישראל? נשמות ישראל. והם מלבשים לצד ימין דרך רבין, מחזהו למטה עד הטבור דאריך, שמצד ההלבשה, ישראל סבא, מלביש מחזה הטבור מצד ימין של אריך אנפין. בואו נמקם את הערכים שלו, של ישראל סבא, זוג הגימל. אנחנו לא אומרים שזוג הגימל זוג הגימל הם מצד למה זעיר אנפין דבינה, מצד לבן מלכות החוכמה. הם מלבישים מחזה עד הטבור, והם נקראים ישראל סבא, והם צד הזכר של ישראל סבא ותבונה. הלאה. זוג הדלת. זוג הדלת הם מלכות דבינה דמה, עם מלכות דבינה דבן. דיינו, מצד המה, מלכות דבינה דמה, עם מלכות דבינה דבן. הרי לקחנו מאחב דימה רק תאי תחתונות, מגבורה עד היסוד. מצד הבן, מצד התבון, ניקח את המלכות דבינה. שמלכות דבינה דמה היה זכר, ומלכות דבינה דבן היה נקבה. וזכר ונקבה הללו נקראים לפעמים מיסוד. והם נבחנים שניהם בשם תבונה. ומלבישים לצד שמאל דרך רבין מחזהו למטה עד הטבור דאריך. דהיינו, אחד מלבישה התבונה ביחס לפרצוף אריך, מחזה עד טבור של אריך אנפין מצד שמאל. לעתים אבא ואמא נקראים אבא, ישראל סבא ותבונה נקראים אמא. ולעיתים, אתם רואים פה את החלוקה, אבא ואמא. מתי כל ערך נדבר? יש ימין ושמאל ויש פנים ואחור. אנחנו נראה מתי מדברים על כך שלמעלה זה אבא ולמטה זה אמא, מתי מדברים על כך שצד ימין זה אבא, צד שמאל זה אמא. אנחנו כבר למדנו, ימין שמאל זה חסדים, וחיסרון חסדים, פנים ואחור או למעלה ולמטה זה עניין של חוכמה, אבל זה עוד לא דיבר. אם כך היום, מחר אנחנו נלמד עוד ערכים מעט על הזוגות הללו, אנחנו נצטרכים לכל הזוגות הללו, כי בהמשך אנחנו נלמד שיש התחלפות הזוגות, ויש כל מיני שינויים בתוך הזוגות הללו, שאותם אנחנו נלמד. בינתיים מה שלמדנו, זה רק ממה הם בנויים. ממה הם בנויים וכיצד הם נקראים וכאן הם מלבישים. איזה יחסים יש ביניהם, עוד ידיעות עליהם, נלמד בעזרת השם, בשיעור הבא. שהוא יאמר בעצם שכל הדלת זוגות הם בעצם זוג אחד, זה רק בינה דמה. והכל נקרא אבא ואמא.
רק הזוג הזה, נמקם אותו, ונראה שיש בו חלקים, ויש לנו חשיבות לחלקים שבו. שאלה ראשונה. מה ההבדל ביחס בין ימין ושמאל בערך אנפין לעתיק? ומדוע יש הפרש זה? שאלה שנייה. מהו אחור דעתיק? והרי למדנו שבכל אגר יש חוכמה. ואחור הוא לכאורה חיסרון בחוכמה. שאלה שלישית. ארוך טבלה בסוגריים לבד מראשך שלך של כל דלת, זכור סוגריים, של כל דלת הזוגות המרכיבים את אבא ואמא ויסות דאצילות. עד כאן היום, תודה רבה.